ברדוגו, בוקר טוב. בוקר טוב, אבי. לדעתי הוא למד את, את האורחות הדמוקרטיות שלו, אחמד עודה, מאורחות החיים הדמוקרטיים למשל בסוריה, או שאתה שמה מכיר מדינה אחרת שממנה הוא למד ופועל. אותו פשוט מזלזל בדגל ישראל, מתעלם. כשהוא מקבל את תלוש המשכורת בסוף החודש, לא ראיתי גדול. כן. לא אומר שגם סמל המדינה, נדמה לי שבתלוש המשכורת הוא מגיע עם סמל המדינה מעליו. נכון, וגם בדרכון שהוא נוסע לחוץ לארץ. בוא נגיד ככה, כשאתה חוזר לשורש העניין, אז אתה מבין את העניין הזה, הבגצי שלא פסל את השימות הערביות, נותן להם בעצם את היכולת לשחק במשחק הפוליטי תוך כדי ביזוי הדמוקרטיה. זה לא שהם, אתה יודע, כל הזמן מדברים על ערכים דמוקרטיים, אבל יש קצת ערכים מעבר לציפור הדמוקרטי. יש כמה ערכים של מדינה יהודית, יש שם ערכים של כבוד. אז בשם הדמוקרטיה אנחנו צריכים להגן על כל מיעוט, אבל אנחנו לא צריכים, מה שנקרא, לסכן את הרוב. אנחנו לא צריכים לייצר פה את המציאות שבה אנחנו מבזים ומבוזים בתוך העניין הזה, ומישהו צריך בשם החוק לטפל בזה בעניינים חוקיים. זאת אומרת, יש גם עקרונות חוקיים. על מה אתה מדבר, ברדורו? עם הטיפוס הזה רצה ויקטור ליברמן לשמור על הקואליציה של בנט ולפיד? כן, ראיתי את יאיר לפיד אתמול בכנסת כמה וכמה פעמים, פשוט עמדת השידור שלי הייתה בכניסה לקרוב לכניסה לחדרו, וכל פעם שהוא חלף במקום, אתה יודע, סוג של באמת פרזנטור, ואתה מסתכל, אתה אומר, אתה רצית להסתמך על האנשים האלה שלא רוצים לעמוד בשירת התקווה ומזלזלים בערכים של הדגל. למה אתה לא מזמין אותו לראיון באחת מתוכניותיך, ברדוגו? ראשית הזמנתי אותו, כולל בהזמנה אישית, הוא אמר שלא בשלה העת. אהה, משהו כזה. כן, הזמנתי אותו, אני מזמין, אני אשמח לשאול אותו, אתה יודע, הוא היה מרואיין מרכזי שלי בשתי מערכות הבחירות הראשונות, אולי אפילו שהכי התראיין אצלי בגלי צהל, אבל מאז חלפו הרבה מאוד מים. אבל בוא נגיד ככה, אתמול ראיתי את תקוות השמאל הישראלי, תקלתי, ואני אומר עוד פעם, אני אגיד את זה גם לאורך כל השידורים היום, אין לי מידע, אבל יש לי את מה שיש לי בעיניי, ואני רואה אותו. אם ביום הבחירות, אתה יודע, כמשך ישיר למה שאמרת, תקוות השמאל הישראלי הייתה בלד, אתמול ראיתי את תקוות השמאל הישראלי, לפי דעתי הם הולכים ליהנות מזה. תקוות השמאל הישראלי, קוראים לה בצד לסמוטריץ', ואני יודע שאני מהבוקר שוב פעם אלפי הבוטים ברדוגו, אתה מרשה לי לא להצטנע כי אתה קשור בזה? אנחנו פה בשבע בבוקר, כל בוקר אתה ואני קובעים את סדר היום של המדינה הזאת. אני לא יודע מה אנחנו קובעים. תראה, השיטה של סמוטריץ' היא לא מה טוב לישראל, היא אפילו לא מה טוב לציונות הדתית. איך אדם כל כך אינטליגנטי מגיע למחוזות שכאלה? הוא נמצא שם אפילו לא לציונות הדתית, לא רק לציונות הדתית כמפלגה, אלא לציונות הדתית כתנועה, אלא זה מה טוב לי אישית. עכשיו תראה, למה אני אומר את זה? אני אומר את זה כי אני מכיר את ההלך רוח הזה, ודיברתי על זה במשך שנה, והייתי מבוקר, ויש לי את בית הספר, או את האוניברסיטה, או אפילו את כל המערכת של נפתלי בנט לזהות, את מה שאנחנו קוראים פה. בנטיזם זה בעיניי הכללה הגדולה ביותר בפוליטיקה הישראלית. זאת אומרת, אם אני צריך לכנות מישהו בשיא שפלות המעשים הפוליטיים שלו, זה הבנטיזם. זה בנטיזם, זה המושג הזה שאתה בא ומדליף, ואני אסביר איך זה. לחוות במי שאתה נמצא איתו. להדליף מתוכו. עכשיו, אני שידרתי בגלי ישראל, סיימתי בגלי ישראל, עברתי לערוץ 14, וראיתי שתוך כדי יש פגישה בין נתניהו לבין ראש הממשלה מיועד לבין השר הבכיר סמוטריץ', ואמרתי, הנה, כולל בפרשנות שלי,
הנה, כנראה מתחילים מהלכים, אנשים הבינו את גודל השעה, אירוע הרצח המתעב ומעשה הטרור שהיה בבוקר באריאל, כנראה פקח את עיניהם, וביושבי שם בכנסת, תוך כדי הדיווח, אני מקבל את ההדלפה, ממש מתוך הפגישה, עמית סגל מביא את ההדלפה מתוך הפגישה, וברור מי שמדליף. עכשיו, אני במשך כל השבועיים האחרונים אומר, אני מספר על זה, על ההדלפות שמגיעות מסביבתו של סמוטריץ', וזה מבית היוצר של הבנטיזם במונח הכי נורא שרק יש, לחוות ולנסות מבפנים לקעקע את המערכת תוך כדי מתק שפתיים על איזה שהן מסגרות אחרות. כן, הבנטיזם הזה מגיע לצי אצל בצל סמוטריץ', וצר לי להגיד, דיברתי על ממשלת איכסה, אז אנחנו בהקמה של ממשלת איכסה, ובצל סמוטריץ', יכול להיות שאנחנו גם נגיע לאי הקמת ממשלה, אמרתי. לא, נתניהו אמר אתמול ככה באנדרסטייטמנט, הוא חלף שם במסדרון לידכם, והוא נשאל בשידור ישיר, נו, מה קורה עם הממשלה, מתי תהיה ממשלה? הוא אמר, אל תדאגו, בימים הקרובים. אז אני רוצה להגיד לך שאני לא, אני אין לי את המידע של נתניהו, אבל אני, יש לי את מה שעיניי רואות, ואני לא אופטימי כמו שאתה מתאר כרגע את העניין, נהפוך הוא, אני אפילו פסימי כשאני רואה את האופורטוניזם הבנטיסטי הזה של בצלאל סמוטריץ', ובעיקר אני גם רואה את הקידוש של האנשים האלה, שמעתי אותו בפתח ישיבת העשייה שלהם, מה שהיה הוא שיהיה, וזה מיד הקפיץ, וראיתי את זה אחר כך. זה בדיוק, כן, בנט, אמירה של בנט, כן. אני אומר בצורה ברורה, הבנטיזם בהתגלמותו עולה אצל סמוטריץ', הוא אפילו יכול לנצח אותו, ויהיה מונח חדש של סמוטריזם, לא יודע איך לקרוא לזה, אבל, או בצלצליזם, לא יודע איך לקרוא לזה, אבל מעבר לבנטיזם האופורטוניסטי הזה, והנושא הזה של לחוות, להצליף, להדליף תוך כדי ישיבה, את עיקרי הישיבה. אני קורא לזה להלשין, זה לא להדליף. אני הייתי שם כשנפתלי בנט היה מדליף לי את זה בתקופות מהקבינט, ומי שחושב, עד אתמול, אתה יודע, היו כל מיני אמירות, לא נכון, כולל עיתונאים אמרו לי, תשמע, לא, זה בא מפה, זה בא משם, אל תאשים. אז אני אומר להם, אני מסתכל רק מה שעיניי רואות. אתמול, כשעמית סגל, אני אומר את זה, מוציא את זה תוך כדי, ולא בכדי עמית סגל, זה הרי, אני לא סתם אומר עמית סגל, אני לא אומר, בשלב הבא זה יהיה גם שר. כן, אבל עמית סגל, אבל עמית סגל עושה את עבודתו בעניין הזה, הוא בסך הכל תפקידו להביא את הדברים האלה, ובדברים האלה, אתה יודע, שהוא מספר אחד היה ונותר. כשאתה בוחר להעביר את זה דרך עמית סגל, אתה מעביר מסר כפול, לא רק את המסר של העיתונאי הבכיר הזה בחדשות 12. אתה מעביר את זה, הרי חדשות 12 בזו, ירקו, דחפו את סמוטריץ' החוצה, אבל שים את זה בעניין, ההדלפה הזו, אבל בעיקר הקידוש של אותה חבורה של אנחנו ימניים, כן, הימין שמימין לימין הפיל את הימין, וזה לא בפעם הראשונה. סמוטריץ', דרך אגב, בהתעקשות שלו במועד א' גרם לבנט לפירוט שלהם, ולהפיל את הימין במועד א', אחרי זה להזכיר לך במועד ב', הוא חבר. ברדוגו, תרשה לי. הוא יתעשת. הדברים שאתה אומר כאן, הם אני מקבל את כולם. אני מקבל את כולם, הוא יתעשת. ברדוגו, אין לו ברירה. אתה טועה בגדול, אני ולוואי ואתבדה. עכשיו אני אומר, בצלאל סמוטריץ' יודע בדיוק, היו לי איתו שיחות לאורך כל מערכת הבחירות, היו לנו ימים גם של עימותים, היו לי ימים של אמירות איתם, אין לי מידע אחר. אני אומר עוד פעם, אני בכוונה גם לא מכוון את עצמי אל תוך צינורות המידע כדי לשאוב אותם, כדי לא להיכנס אל תוך הספינים שהם מייצרים. אבל כשאני רואה הדלפה מישיבה, רק עכשיו ישבת בישיבה עם מי שהולך להיות ראש הממשלה, של הממשלה שאתה נלחמת עבורה. עכשיו אתה מוציא, עכשיו אני לא רוצה להיכנס לפרטים, מי שקורא את ההדלפה ומבין אותה, מבין את עומק הרשעות והסכנה אפילו באמירות שיצאו ממנה. אז אחת משתיים, או שלא הבנת מה שהדלפת וזה אוי מייצרי,
או שידעת והדלפת את זה בחומרה כזו, שזה אוי לי מיוצרי. עכשיו, זה מביא אותי לסוג של פסימיות אדירה. ההתעשתות לא תשנה את האופי. יהיו הדלפות מקבינט, ויהיה המשך החוותות הזה של הבנטיזם. אני כבר מכיר אותו מקילומטרים, אני למדתי לזהות אותו, אני הייתי בין אלה. הוא לא ילמד מהניסיון של העבר, שמה שקרה עם כל אנשי הימין במדינת ישראל, עוד מימי התחייה. ראיתי את זה אתמול, ואמרתי וציפיתי שזה לא יהיה, ואני אומר עוד פעם, עד אתמול, הייתה לי, וגם בבוקר דיברתי על זה, שההתעשתות, כמו שאתה אומר, תהיה, אבל כשאתה רואה את אופי ואת מנעד הדברים האלה, ואז אתה מבין ששום דבר לא למדו שם. הימין שמימין לימין יפיל את הימין, והבנטיזם חוזר כן. בענק מאותו מקום. עכשיו אני יודע שיבואו ויגידו, עכשיו תראה, אנחנו גם מכירים וראיתי ועקבתי ברשתות, אחרי מי פתאום, מי מהדהד את המשפטים האלה. אני, כואב לי הלב, זה חלקם חברים שלי שבשנה וחצי האחרונות היו לי איתם שיחות והם קיבלו את הדברים, ופתאום אני רואה את חמת הזעם שלהם ואני מזהה בדיוק את אותו סיפור של בנט, את אותו סיפור של בנט, בצלאל סמוטריץ' הולך בדרכו של נפתלי בנט, הולך בדרכה של הילד שקד, אבל בצורה הרבה יותר, הוא יותר מתוחכם, הרבה יותר מתוחכם, אבל הרבה גם יותר מרושע. תודה רבה לך ברדוגו. יום טוב, בוקר יום טוב. וואו, ואנחנו עדיין לא מספיקים להגיע, ואני מת כבר להגיע עם ברדוגו, לדבר על מה יישאר לבחירי הליכוד. כאילו, מה יישאר לאמיר אוחנה? מה יישאר ליריב לוין? ישראל קאץ? טוב, מי עוד בכירים בליכוד? לא יודע. מי מדבר עליהם? מדברים כל הזמן על סמוטריץ', סמוטריץ', בן גביר, בן גביר.